אם אדם עושה עבירה במזיד, הוא רשע נקרא. הוא מרים יד נגד הקדוש ברוך הוא במזיד. אם אדם עובר כמה פעמים, הוא כבר מורד. מה שגורם לאדם להתקדש, זה שקודם כל המאכל שהוא אוכל כשר. בלי מאכלים כשרים, אז על מה מדברים בכלל? במה אתה יהודי? ומה הבדיל אותנו הקדוש ברוך הוא מהגויים? אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אמר, היה כדאי לי להוציא את ישראל ממצרים בשביל שישמרו ממאכלות אסורות, שלא יאכלו שקצים ומבשים. אתם שומעים? כל יציאת מצרים היה מספיק רק בשביל המצווה הזאת. כבר היה שווה לי להוציא את ישראל ממצרים. בלי כלום יותר. זאת אומרת, הכשרות זה לב ליבו של היהודי. תראה, אלוקים ניצב פה על הדלת, שכינה שומרת עליך. תזכור שאתה מחויב לאהוב אותו, תזכור כמה הוא אוהב אותך, ותתעורר מהשינה שאתה חי כאילו חיים זורמים, ואין לך שום מחויבות ושום התחייבות, את כל השגיאות שלך באבלי הזמן, וידע, כשאתה זוכר את זה, תזכור שאין דבר העומד לעולם ולעולמי עולמים, אלא ידיעת צור העולם. שום דבר לא מתקיים לעולם חוץ מבורא עולם. ולכן תזכור, זה דבר שתמיד יהיה זכור לפניך. לכן אתה צריך לתקל בזה בכל מקום שאתה הולך. הנה פה אתה נכנס, פה אתה יוצא. כל מקום שיהודים נמצאים, צריך לזכור את השם, לתעורר מהשינה ולא לטעות בהבלים. לזכור שזו הזכירה היחידה שהיא קיימת לעולם ולעולמי עולמים. ומיד, אם תזכור ככה, מיד הוא חוזר לדעתו, לא לשגיונות שלו, והולך בדרכי משרים. ואז הוא מחליט, עכשיו אני יוצא לדרך, אני הולך לפי השולחן ערוך שהקדוש ברוך הוא קבע, לפי הלכות, לא מתכוון לעשות עבירות, הולך לעשות מצוות, וזהו. דרך משרים. אמרו חכמים הראשונים, כל מי שיש לו תפילין בראשו ובזרועו, וציצית בבגדו, ומזוזה בפתחו, מוחזק הוא שלא יחטא, שהרי יש לו מזכירין הרבה. זאת אומרת, המטרה בין המצוות וסודם, שיהיה לך מזכירין. אתה עם ציצית וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. אתה רואה את המזוזה, אתה זוכר את השם. אתה מניח תפילין בראש וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה. אם אתה זוכר ששם השם עליך, שהשם הוא עליך והוא מלמעלה, זן ומפרנס אותך ונותן לך הכל ומחיה אותך ונתן לך 70 שנה להכין צדה לדרך לנצח, ואתה פה ושוכח בכלל בשביל מה באת. וואי וואי וואי. אז הוא שם לך הרבה מזכירים, תפילין, תלית, ציצית, מזוזה. כל זה מטרה שנאמר חונה מלאך השם סביב ליראיו ויחלצם. יש לך כל כך הרבה מזכירים והם המלאכים ששומרים עליך שלא תחטא.